המגזימנים, ריקוד מעגל לילדים. יש לנו כמה חיות, מתחילים עם פיל. אחת ושתיים ושלוש וארבע מחיות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. חוזר, אחת ושתיים, שלוש, ארבע מחיות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. צימודים, פתח, סגור, פתח, סגור, עכשיו מהר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. חוזר, פתח, סגור, פתח, סגור, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ורבעים קפיצות, אחת, שתיים, שלוש, נמוך. נכנסים למעגל. צרידה, צרידה, לאחור, אחת, שתיים, שלוש, שוב, אחת, שתיים, לאחור, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, יד ויד, למטה, למטה, גלגולים, גלגולים, ושמש גדולה, ידיים לצידי הגוף, וטוויסט למטה ולמעלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, עולים, ושוב, מההתחלה, עוברים לחיה הבאה, יש תנין, ומחיאות, אחר כך יש לנו שואל, ומחיאות, ובסוף גם יש לנו את הצו עם הבית למעלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, הולכים ומחיאות. ראיתי פיל שבא מברזיל, ישר לבנימינה, הוא השתולל והוא הפיל ושבר חנות חרסינה. אז תפסתי אותו בחדק ולחצתי על ההדק, ומרוב בעלה הוא נהיה לנמלה. ראיתי תנין שבא מסין ודמעות לא בא Yeah.